לקנות פיתה, מאוד... תשאו לגליים. את לא הקשבת עד הסוף, לא עשית כמו שהוא אמר לך לקפל רגליים בסוף בסוף. עשיתי מה שהוא אמר. ביי! My heart is in my panties right now. Enjoy, guys. We're like a hurricane. See, we come from the stones. And then the stones, we go back. Jump. Jump. תל אביב, תל אביב. אני צריכה להגיד אותה שאני לא פחדת, פחדת, אני משתילה פה. תראי את זה לסימון, סימון מתה. תראי את זה לסימון, אני לסימון חמש פעמים. נה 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 One of the few Hebrew words that I know is Shalom. Do you get the one to control if we turn